מה קורה חבר'ה, כאן ליאור, ואנחנו בפרק חדש של בלק אופס 3 בטא. כן, אני משחק כרגע בפלייסטיישן 4 שלי, וכן, אני מקווה מאוד להיות טוב במשחק הזה, כי אני חייב להגיד לכם שאני ממש גרוע בקונטרולר. אני ממש מכור לעכבר ומקלט, ואני לא מסוגל לשחק טוב עם קונטרולר, אז אני מקווה להכי טוב שאני יכול. אז דבר ראשון, זה משחק שקיבלנו מטרייארץ' אחרי 3 שנים, ויש לי כל כך הרבה ציפיות ממנו. המשחק הקודם היה בלק אופס 2, והוא היה פשוט מדהים לפי דעתי. אז כן, אנחנו הולכים כרגע לשחק במשחק במוד טים דאטמאץ', כי זה המוד שנראה לי הכי סטנדרטי. יש את כל הבוטים, את כל המודים הרגילים, אבל כן, כמו שאתם יכולים לראות כרגע, יש פה המון המון קלאסים, המון המון סקילים. אז כן, יש לנו דבר ראשון את הספיישליסט, שזה דבר מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד מגניב. כמו שאתם יכולים לראות, יש יכולת מיוחדת ואתה יכול לבחור את היכולות המיוחדות האלה. אני לא בטוח שיש פה את כל היכולות המיוחדות שיש במשחק המלא, אבל בכל זאת, אני בחרתי את הגרביטי ספייק, שזה כמו שני מוטות כאלה שאתה מחזיק ביד ועושה בום, ואז כל האויבים מתים, וזה ממש מגניב. אז כן, בחרתי את זה כי זה נראה לי די טוב. עכשיו, מבחינת נשקים, כמו שאתם יכולים לראות, הממשק של הנשקים פה הוא פשוט אדיר, הוא נראה ממש מגניב. כן, זה מה שציפיתי מטרייארק, וכן, הרובה שבחרתי להשתמש בו זה מנור וור. ולמה? בגלל שהוא נראה לי הרובה הכי מוזן, תסתכלו טוב. כל הסטטים שלו נמצאים באמצע, זה נראה לי די טוב. לעומת זאת, יש את הנשק הזה שיש לו קצת פחות דמג' וזה יש די הרבה דמג' אבל פייר רייט די נמוך. אז נקווה לטוב, בכל זאת בחרתי את הנשק מנו וור. כרגע אין לי כל כך הטאצ'מנטים לשים עליו, אני חושב שנעשה שתי משחקים של דאטמאץ' כדי ככה לאזן את זה, אתם יודעים. סקנדרי שמתי את הפיסטול הזה שאתם רואים כאן. פרקים אני לא יכול לשים כי אני צריך להגיע לרמה 7. גרניידים, ואתם יודעים, הכל כרגיל, אני מקווה להיות טוב, כי הגיימפליי ממש השתנה. כן, בואו נחפש מאץ' של טים דאטמאץ' ואשכרה, נשחק במשחק הזה, נראה איך הוא. אוקיי, חבר'ה, סוף סוף נכנסנו למאץ' ב-Call of Duty Black Ops 3 בטא, שזה הבטא הראשונה שבעצם שיחקתי של Call of Duty. אני באמת מקווה שבעתיד Call of Duty ישחררו עוד בטאות כאלה, כי ככה זה עוזר לנו בצורה הרבה יותר פשוטה להחליט אם אנחנו באמת רוצים להשקיע את הכסף שלנו במשחק. לפי דעתי באופן כללי בטא זה דבר טוב, כי ככה אתם יכולים בעצם לקבל חוות דעת מסוימת על המשחק ולשמוע מה מעריצים חושבים ומה הם עוברים לשפר, וככה בעצם אתם משפרים את המשחק שלכם. אז לפי דעתי בטא זה תמיד דבר טוב, ובמיוחד שזה של משחק כמו Call of Duty שאתם יודעים צריך לבחון אותו לפני שאתם בעצם קונים אותו. אז עד עכשיו אני חייב להגיד שאני די נהניתי מהבטא הזאת. הפוטאג' שאתם רואים עכשיו בעצם מצולם מהפלייסטיישן 4 שלי. כן, הבטא בעצם לפאקינג פלייסטיישן היא בחינם, כמו שאתם יודעים. הזכויות של האקסקלוסיב, אני לא אגיד את זה אקסקלוסיב, אבל יש עכשיו לפלייסטיישן הטבות כמו שפעם היה לאקסבוקס. וכן, אני חושב שזה דבר די משמח, כי אני קניתי את הפאקינג פלייסטיישן, ואתם יודעים, זה יצא לי טוב, כי עכשיו אני מקבל הטפות לכל הדיוטי, אז למה לא? וכן, אני חייב להגיד שהבלנס של הנשקים פה עד עכשיו הוא די טוב, אין פה נשקים אופי לפי מה שאני ראיתי. דבר אחד שדי מפריע לי זה הסרברים. הסרברים פה הם די חלשים, וכן, אני מקווה שהדבר הזה הולך להשתפר בעתיד, כי מי שלא יודע, בעצם הסרברים בכל הדיוטי מחוברים למערכת שנקראת פיר טו פיר, שזה בין המערכות היותר ישנות שיש בעולם, ואני מאוד מקווה שהם ישפרו את הדבר הזה. בואו נדבר קצת על הגיימפלי של המשחק, מה השתנה, מה הוסיפו, מה שינו. וכן, דבר ראשון, החזירו את המשחק קצת אחורה, זאת אומרת שאתה עכשיו נמצא הרבה יותר על האדמה מאשר פעם. פעם אתה היית הרבה יותר באוויר, כמובן שאני מדבר על Call of Duty Advanced Warfare, רוב הזמן אתה היית באוויר, לא באמת היית על האדמה. וזה באמת קיים לך את כל הבוסטים, אז כאן הגבילו לך קצת את הבוסטים ואת הדשים. אין לך יותר דשים, יש לך רק קפיצה קצת יותר גבוהה וסוג של התכופפות כזאת מהירה, וכמובן את הוול רייד החדש שדי מזכיר לי את טייטנפול, אבל בכל זאת זה שדרוג די מרענן למשחק. אני די אוהב את זה כי זה די מגניב ככה להידבק לקיר בעדינות. עוד דבר שהרגע קיבלתי זה בעצם יכולת מיוחדת שנקראת ספיישליסט. זה די דומה לאקסטרו אביליטי למי שזוכר את זה. וכן, כמו שאתם ראיתם, אני עכשיו הייתי כזה כמו תור וריסקתי כמו פטיש כזה לאדמה וזה די מגניב. ואם אתם באמת עומדים פאקינג במקום עם המון המון אנשים, אתם יכולים לגרום המון המון דמג'. זה כמו סוג של קילסטריק כזה, רק קילסטריק של טיים. זה לא באמת קילסטריק שאתה צריך להרוג אנשים, אלא אתה מקבל אותו לפי הזמן. אתה יכול לבחור מה אתה רוצה, כמובן יש כל מיני סוגים, יש להיות בלתי נראה, אבל לפי דעתי זה הרבה יותר טוב מה...
האקסו אביליטי שהיה בקול אוף דיוטי אדוונסט וורפר. למה? כי בעצם האקסו אביליטי שהיה בקול אוף דיוטי אדוונסט וורפר הוא היה סוג של איטי כזה, אוקיי? איך אני אסביר את זה? הוא לא באמת עשה משהו, הוא סוג שנתן לך בוסט, אבל יותר אסיסט כזה של להיות בלתי נראה. הוא לא באמת נתן לך את האפשרות לבחור אם אתה רוצה להפוך אותו לקילסטריק, שלפי דעתי זה דבר די מגניב שהוסיפו למשחק. עוד דבר די מגניב זה הקטע שהמשחק די צבעוני, הוא הרבה יותר צבעוני ממה שהוא בעצם היה ממקודם. בשתי ה-Call of Duty האחרונים הם היו Call of Duty די אפלים, ככה אני אוהב לקרוא לזה. הם באמת מורכבים צבעים כאלה, אפור ושחור, ואני לא כל כך אוהב את הצבעים האלה, אני אוהב יותר צבעים צבעוניים. כאילו, אני אוהב שהמשחק יותר צבעוני, כי זה גורם לי יותר ליהנות ממנו. אני לא יודע בדיוק איך להסביר לכם את זה, אבל כן, זו התחושה שלי לגבי המשחק. קצת יותר צבעוני זה דבר די טוב, לפי דעתי. וכן, זה מה שעד עכשיו אני חוויתי מהמשחק. אני אישית חושב שזה באמת עוקף את Call of Duty Black Ops 2 בגלל כל הקטע של הבוסטים והג'אמפים. זה כמו שדרוג לבלק אופס 2, ככה אני הייתי קורא לזה, אבל זה באמת שדרוג טוב לבלק אופס 2, אני הייתי משלם עליו. עוד דבר אחד שבעצם די מפריע לי במשחק זה הקטע של הנייף. הנייף פה זה בעצם צריך פאקינג שתי דקירות בשביל להרוג. זה בעצם דבר שלא אמור לקרות, זה יכול לעצור קילסטריקים, ובעבר זה לא היה ככה. אז לפי דעתי זה דבר שצריך לשפר. Oh my god, אני בתוצאה של 9-9, שזה לא משהו. בואו ננמיך קצת את הסנסיטיביטי, כי הסנסיטיביטי שלי קצת גבוהה מדי, ואני מאבד את האויבים, שזה לא דבר שאמור לקרות לי. אז בואו נחפש פה עוד אנשים, רגע. אוקיי, שם תמיד יש אנשים, מצוין, הצלחנו להשיג את הפרג. כמו שאתם רואים, הנשקים פה הם לא סטאדי, יש להם ריקויל, שזה דבר שמקשה קצת על המשחק. אתם רואים, זה לא המשחק הכי אופי שיש. נגיד היו Call of Duty עם יותר אופי, כמו למשל Advanced Warfare, שלרוב הנשקים שם, אין ריקויל. אוקיי, זה לא היה הטקטיקה הכי חכמה שעשיתי בחיי. עוד דבר די מגניב שהוסיפו למשחק זה בעצם שחייה, שאני חייב להגיד שזה די מגניב, יצא לי לשחות במשחק כמה פעמים. וגם תוך כדי השחייה אתה יכול לראות, ככה שזה לא שאתם נגיד ואתה נתקל באויב תוך כדי שאתה בבריחה, אז אין לך איך להרוג אותו. אז כן, יש לך איך להרוג אותו. בעצם הוסיפו את זה למשחק, שזה דבר די מגניב. וכן, בואו ננסה להרוג עוד בן אדם עם היכולת המיוחדת שלנו. עדיף לא לרוץ, כי אם אני רץ באמת האיים שלי סוג של יורד. או פאק, לא הצלחתי להשתמש ביכולת המיוחדת שלי, ונגמר המשחק. 75-66. כן חבר'ה, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם מהפרק של היום. תגידו לי מה אתם חושבים על הבטא של בלק אופס 3. וכן חבר'ה, נתראה בסרטון הבא, ויאללה, ביי. Non-stop.